הקישור של הנמצא למטה, בואו נתחיל. המרובע ABCD הוא מלבן, ABCD הוא מלבן. הנקודה E נמצאת על המשך CB, פשוט זה המשך. כמתואר בסרטוט שלפניכם. הקטע DE חותך את הצלע AB בנקודה F. זה חותך את זה בנקודה F, תיאור של הסרטוט. הוכח משולש AFD, משולש AFD דומה, ואיזה משולש? BFE, משולש BFE. טוב, בואו נסתכל, AFD, BFE, זה וזה, בסדר? ב-90, אני אומר 99, יאללה, שיהיה 98% מהמקרים, אנחנו הולכים על משפט זווית-זווית, בסדר? אז מן הסתם אני מסתכל על המשולשים האלה שאני רוצה להראות שהם דומים, אני אחפש זוויות. אז במלבן, זוויות ישרות, נכון? זוויות המלבן ישרות, זו 90 מעלות, זו. גם זו 90 מעלות, זווית של מלבן. וזו, צמודה לה, זוויות צמודות משלימות ל-180. אז זו גם 90. זווית F1, שימו לב, אנחנו על המשולש הזה והמשולש הזה. זווית F1 וזווית F2 נקראות זוויות קודקודיות והן שוות. בסדר? זו הסיבה שאומרים חותכים זה את זה, חותכים. אחד, שתיים, זה לא קו שבור, ולכן יש זוויות קודקודיות. אז יכולים אמרו, זה המשך של CB. המשך של CB זאת אומרת זה על אותו ישר, ולכן 90 מעלות. רק עושה אתכם את הדברים האלה, כי לפעמים שואלים אותי, האם חותכים זה חוצים? לא, חותכים זה יוצרים X כזה. כן, אז הוכחנו שהם דומים לפי משפט זווית זווית. אבל יש כלל עבודה שסיכמנו בינינו ואמרנו, כל פעם שאנחנו מראים משולשים דומים, נרשום לעצמנו את היחס בין הצלעות. כלומר, AF, אני ארשום את הגדול קודם, AF, FD ו-AD, אלה הצלעות. הן מתאימות לאיזה? למי? ל-BF. הרשמתי את זה כמו שצריך, נכון? AFD, BFE, כן. ל-BF, אחר כך FE ו-AD. AD זה היה ככה, אז גם פה, BE. תמיד לרשום את זה. ואם יהיה אחר כך מספרים, אנחנו נתייחס לזה. נתון כי שטח המשולש AFD גדול פי 9 משטח המשולש BFE. שטח הזה גדול מהשטח של המשולש הזה פי 9. בואו נרשום את זה רגע, זה אומר שהיחס ביניהם, אני ארשום AFD, SAFD, השטח של AFD, חלקי השטח של BFE, שווה 9:1, זה המשמעות שהוא גדול ממנו פי 9. במשולשים דומים, היחס של השטחים של המשולשים הדומים, הוא כמו יחס הצלעות אבל בחזקת 2. אם יחס הצלעות בין שני משולשים זה 1:2, אז יחס השטחים יהיה 1:4 בריבוע. יחס השטחים של משולשים דומים הוא כמו יחס הצלעות אבל בחזקת 2. אם יחס השטחים הוא 1:3, אם יחס הדמיון או היחס בין הצלעות 1:3, יחס הדמיון יהיה 1:9, יחס השטחים. שוב, אם יחס הדמיון 1:3, היחס בין הצלעות, יחס השטחים יהיה 1:9 בריבוע. 1 בריבוע, 3 בריבוע. אז לפעמים מביאים לי את זה, ואני צריך להסיק מסקנה לגבי היחס של השטחים. אבל לפעמים מביאים לי את יחס השטחים. ואז אני יכול לדעת את היחס של הצלעות. אם יחס השטחים 1:9 או 9:1, יחס השטחים של המשולשים הדומים, אז יחס הצלעות 3:1 או 1:3, תלוי מאיפה אנחנו באים. שורש של זה. אז היחס בין השטחים זה 9:1, ולכן היחס של הצלעות, מה שנקרא יחס הדמיון, הוא 3:1. שורש של 9 זה 3. 3:1. שימו לב, כי אנחנו כתבנו את המשולש הגדול למעלה, את הצלעות של הגדול למעלה, ושל הקטן למטה, לכן היחס 3:1. אם מישהו כתב הפוך את הצלעות, אז היחס יהיה 1:3. אז שימו לב שברגע שאמרו לי שטחים, אמרתי דמיון משולשים, עשיתי את היחס, גיליתי את יחס הצלעות. עכשיו בואו נראה את השאלה. מצא את היחס AF חלקי FB.
AF חלקי FB, נבדוק אם הוא קיים פה. AF חלקי BF, או BF זה FB, זה אותו דבר. היחס בין AF ל-BF זה 3 ל-1. יכלו באותה מידה לשאול אותי, מה היחס בין FD ל-FE? 3 ל-1. מה היחס בין AD ל-B? 3 ל-1. בסדר? בחרו דווקא את זה. אנחנו ממשיכים. נתון EB שווה 8. בואו נוסיף את זה. EB שווה 8. שימו לב, כתבתי את זה פה. אני הולך לחפש. EB זה B, 8. מה אני רואה? שיש לי פה משהו, תסתכלו. זה, זה, זה וזה. כלומר, AD חלקי 8 שווה ל-3 חלקי 1. אני יכול למצוא את ה-AD. ביקשו, לא ביקשו, זה לא מעניין אותי. אני יודע, אני יכול למצוא, אז אני אמצא. נעשה כפל בהצלבה, AD כפול 1 זה AD. 3 כפול 8 זה 24. מצאתי את ה-AD. נתון EB 8. יצאתי לדרך. שטח המלבן ABCD הוא 768. שטח המלבן ABCD הוא 768. גם פה אני יכול עדיין לעשות משהו. מה זה שטח של מלבן? אני מתבונן, רואה, יש לי מספרים על הסרטוט, אז אני מתקדם, בלי שיבקשו ממני. שטח של מלבן זה אורך כפול רוחב. כלומר, DC כפול AD שווה לשטח הזה של המלבן, 768. או במילים אחרות, 24 כפול DC, אתם יכולים לקרוא לו X, זה שטח המלבן. 24 כפול DC זה שטח המלבן, שזה 768. כן, מי שנוח לו יכול לקרוא לזה X, רק לא לשכוח מה סימנו X. אז אם אני רוצה, אז אני כבר יכול למצוא את X. מה, אני אגיד לעצמי, לא, אני יכול למצוא את DC, אני אגיד, לא צריך, אולי זה סתם לא מועיל לי. מוצאים, אפשר למצוא. 768 חלקי 24. X, שזה DC, שווה 32. זה 32. יפה, נתנו לי נתונים, השתמשתי בהם. עכשיו בואו נראה, מיצאו את אורך הצלע CB. CB זה ה-BC, זה. צלעות נגדיות במלבן שוות. זו 24, מצאנו, אז גם זו 24. מיצאו את אורך רדיוס המעגל החוסם את משולש DCE. רדיוס המעגל החוסם את משולש DCE. לא צריך להיבהל, לא צריך גם לסרטט את זה. רדיוס המעגל החוסם את משולש DCE. אני אראה לכם רגע משהו, וזה קורה הרבה הרבה פעמים בדברים האלה. מאיפה נמצא רדיוס של מעגל שחוסם משולש? שימו לב. אני אעשה פה משהו. בהרבה הרבה מאוד מהמקרים זה המצב הזה. הנה מעגל, ויש לנו משולש ישר זווית. זו נקראת זווית היקפית, כן? זו זווית היקפית. נקרא לה ABC. המשפט אומר, זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות. כלומר, אם אני יודע ש-AC זה קוטר, ואני רואה זווית היקפית שנשענת עליו, שהקרניים שלה ככה יושבות עליו, אז אני יודע שהיא 90 מעלות. המשפט גם עובד הפוך. אני רואה את המטר AC, אני לא יודע שהוא קוטר, אבל אני רואה זווית היקפית ששווה 90 מעלות, ועל מי נשענת? היא נשענת על המטר AC. המסקנה שלנו שהמטר הזה הוא קוטר. אם זווית היקפית שווה 90 מעלות, היא נשענת על קוטר. אז יש פה איזה מעגל שחוסם את המשולש DCE, ושימו לב, זווית C היא 90 מעלות. עכשיו אני אנסה קצת להקטין את זה. הנה, DCE. זו C, זה E וזה D. זו זווית היקפית, רואים? היא שווה 90 מעלות ולכן היא נשענת על קוטר. אז הקוטר של המעגל שחוסם את משולש DCE זה זה, DE. ואם אתם רוצים את הרדיוס שלו, אז רדיוס זה חצי מקוטר. בואו נמצא את הקוטר. מי זה הקוטר? DE, כמו שאמרנו. אז DC יש לי. CE יש לי את זה, 24 וזה 8. 24 ועוד 8 זה גם 32. משולש שווה שוקיים. איך אפשר למצוא את DE? פיתגורס, המשולש ישר זווית. DE בריבוע שווה
32 בריבוע ועוד 32 בריבוע. ניצב בריבוע ועוד ניצב בריבוע. בואו נחשב את זה. 32 בריבוע ועוד 32 בריבוע כפול 2. זה 2048. אנחנו רוצים את DE, אז נוציא שורש מהמספר הזה. ונקבל 32 שורש 2. לא חשוב, אתם יכולים להפוך את זה לעשרוני. יכולים להפוך את זה לעשרוני. זה הקוטר, D זה הקוטר, אבל רוצה את הרדיוס של המעגל. רדיוס תמיד זה חצי מקוטר, נכון? רדיוס זה חצי מקוטר, כלומר 32 שורש 2 חלקי 2. חלקי 2 זה יהיה 16, חלקי 16 שורש 2. ומי שדיבר בעשרוני שאין עם זה בעיה, זה יהיה 22.62 או 63 שיהיה. זה הרדיוס. זהו, סיימנו את שאלה. בסדר? סיימנו שאלה. הכל בסדר. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.